טוב, קשה לעבוד על push of second. שלום לכולם, אנחנו היום במסגרת הסיכום שלנו של הספר 12 Rules for Life מאת ג'ורדן בי פיטרסון, ואנחנו עוברים לכלל מספר 3. עכשיו אני יודע מה אתם אומרים לעצמכם, רגע רועי, עשינו את כלל מספר 1, מה אתה עובר לכלל מספר 3? לא עשית את כלל מספר 2. אז אני רוצה לעשות את זה בגלל שזה כלל שבא לי ממש לדבר עליו, אבל אם נקבל מספיק תגובות אז אנחנו נעשה את כלל מספר 2 גם, ובגדול אולי בעזרת השם נסכם את כל הספר הזה לפני שהוא יוצא בעברית, אבל זה נדבר עוד מעט. טוב, אז כלל מספר 3 אומר את הדברים הבאים ואני קורא: make friends with people who want the best for you. ובתוך כלל מספר 3 ג'ורדן פיטרסון מדבר על דבר שהוא קריטי לכולנו לגבי איך לבחור חברים. הדבר הזה חשוב כי אנחנו גם מתחילים סמסטר ביום ראשון, וגם אנשים שהתחילו את שנת הלימודים וגם אנשים שעוברים למקומות חדשים, הרעיון הוא שאתה מגיע למקום חדש, כמו אוניברסיטה, כמו בית ספר, כמו מקום עבודה חדש, יש לך אפשרות לעשות סוויץ' ולשנות ולהמציא את עצמך מחדש, והדבר הזה קשור מאוד לנושא של חברים. ג'ורדן פיטרסון אומר את הדברים הבאים, ורק תראו כמה שאני משקיע, אני אשכרה עשיתי סיכום של מה שאני רוצה להגיד. אז הדבר המרכזי זה שיש ככה, וזה מה שנקרא בתרגום חופשי שלי, יש כל מיני סוגי אנשים, אבל בגדול אפשר לסווג אותם ללוזרים ווינרים. ואותם לוזרים ווינרים זה אותם אנשים שכל הזמן תקועים בתוך המרירות של עצמם, וכל הזמן מתייחסים אל העולם בקטע של למה אני כזה מסכן. ויש אנשים שלוקחים את אותה מרירות ופשוט עושים משהו עם עצמם. אז קודם כל, וזה כל מה שהספר הזה מדבר, זה כך אחריות על החיים שלך. ואם היית שואל את ג'ורדן פיטרסון מה זה להיות ווינר, אז מבחינתו היה כך אחריות על החיים שלך. אז קודם כל, אז אני מקווה מאוד שמי שנמצא בערוץ הזה הוא אנשים שלוקחים אחריות על החיים שלהם. אבל דבר נוסף, השאלה היא האם אתה מתחבר גם לאנשים שלוקחים אחריות על החיים שלהם, או לאנשים שמאשימים את כל העולם ואשתו. והדבר השני שג'ורדן פיטרסון אומר, זה הרבה פעמים אנחנו חברים של מישהו שהוא לוזר או מסכן או כל מיני שמות כאלה, וכן אנחנו חושבים שאנחנו עוזרים לו, אבל בעצם זה לא נכון. אנחנו עושים את זה בעיקר בגלל שאנחנו רוצים להרגיש יותר טוב. כי מה יותר טוב מלדעת שאתה מעל מישהו אחר? בהערת סוגריים, יש מערכון של החמישייה הקאמרית שנקרא פרספקטיבה, שבדיוק מתעסק בנקודה הזאת. איזה יופי לי שאני רואה שמישהו אחר מתחתיי, ואז אני יכול להרגיש נוח לגבי עצמי. אוקיי? אז זה דבר אחד. אז מה שג'ורדן פיטרסון אומר, הרבה פעמים העזרה שלנו, אנחנו פשוט מתחברים לבן אדם אחר כדי להרגיש שאנחנו עוזרים לו, אבל בעצם מה שקורה זה סתם אגואיסטיות, שאנחנו א' עושים את זה כדי להרגיש יותר טוב לגבי עצמנו, והדבר השני, אנחנו לא באמת עוזרים לו. הוא פשוט מושך אותנו למטה. אין לנו את הכלים לעזור לו, הוא לא באמת רואה בנו סמכות, הוא לא עושה את מה שנגיד, אז זה גם ככה חסר טעם. והרעיון הזה, שאם יש לך מישהו שמושך אותך כלפי מעלה ומישהו שמושך אותך כלפי מטה, הרבה יותר קל להימשך כלפי מטה. זאת אגב הסיבה שהרבה יותר קל לעשות מדיטציה מלהתפלל, וזאת אגב הסיבה שכאשר עושים אינטגרציה, אי אפשר לעשות אינטגרציה של 50% תלמידים טובים ו-50% תלמידים רעים. כיתה שהיא 50-50, התלמידים הרעים ימשכו את כולם למטה. אינטגרציה עובדת... זה נשמע לא פוליטיקלי קורקט. אבל זה ערוץ שלי, והוא לא פוליטיקלי קורקט, וזה היופי, שיש לך פחות מ-800 אנשים, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה, ובעזרת השם נגיע ל-10,000 אנשים, ואז נגיד עוד יותר מה שאנחנו רוצים. בכל הנושא הזה, אם אתם רוצים לחשוב על זה, על תלמידים טובים ותלמידים פחות טובים, כן? או גרועים, או כאלה ששקר כלשהו. הרעיון הוא שאם אתה עושה כיתה של המון תלמידים טובים, עם שני תלמידים גרועים, התלמידים הטובים יכולים למשוך אותם למעלה. אבל אם זה 50-50, זה לא יעבוד. זה הדבר השני. הדבר השלישי זה מה שדיברנו על המעברים בחיים. כאשר בן אדם עובר לסיטואציה חדשה בחיים שלו, ואני חושב שתואר, להגיע לאוניברסיטה, זה מעבר מאוד משמעותי. המעבר השני זה אולי לעבור משנה לשנה, לעבור לתואר שני, לעבור לבית ספר חדש, לעבור למקום עבודה חדש. מה שאתה יכול לעשות זה להמציא את עצמך מחדש. תבחר לך את החברים שלך ותבדוק שהחברים שלך יעלו אותך כלפי מעלה. זה ממש לא פשוט, ואני מצטט שוב, לבחור מישהו שרוצה את הטוב ביותר בשבילך, נכון? הרי זה מה שאמרנו, חבר זה אחד שרוצה את הטוב ביותר בשבילך, אבל חבר אמיתי שבאמת רוצה את הטוב בשבילך זה דבר נדיר. אפרים קישון, פעם ששאלו אותו מה הגדרה של חבר אמת, זה אמר אחד שרואה שאתה מצליח ובכל זאת הוא לא עצוב. אז אמרו לו, מה, כזה דבר? הוא אמר כן, כי זה מאוד קשה
להיות באמת שמח בהצלחה של מישהו אחר. עד כדי כך, אפרים קישון אמנם היה ציניקן והיה הומוריסטיקן, אבל אותם הומוריסטיקנים נוגעים תמיד בצורה חדה בכל התופעות הקשות ביותר של ההוויה האנושית. אז זה הדבר המשמעותי ביותר. עכשיו, אני כתבתי כבר, זה לא רעיון של ג'ורדן פיטרסון, כן, אולי הוא הביא את זה מראש גדול, שאני כתבתי את זה כבר. עכשיו, אני יודע מי אני ואיפה הוא, אבק אני תחת כפות רגליו, זה 5 מיליון עותקים בחודש, וזה הרבה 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 פחות, אבל עדיין, גם בספר ראש גדול, אני כותב על העניין הזה של תמצא חברים שיותר טובים ממך. עכשיו, יותר טובים ממך, וזה דבר שאני חושב שהבנתי בצורה משמעותית בחיים שלי, יש מיליון אספקטים של החיים של הבן אדם. ואתה צריך למצוא בכל חבר את הדבר שהוא יותר טוב בו ממך, ולהסתכל עליו ולנסות למשוך את עצמך כלפי מעלה. יש לי חברים שההשכלה הפורמלית שלהם היא אפס. אגב, רוב הקוסמים הם לא משכילים במובן הפורמלי, אין להם, הם לא מהנדסים או אין להם תואר ראשון אפילו, כן? אבל אני חושב שחלק מהחברים החכמים ביותר שלי הם קוסמים, ורוב האנשים שאני מכיר באקדמיה, היכולת הבין אישית שלהם והיכולת למידה עצמית שלהם היא בסדר, אבל לא כמו של הקוסמים. בכל בן אדם שאתה פוגש והוא חלק מהחיים שלך, תמצא את הדבר שהוא יותר טוב ממך ותנסה להתמקד רק בנקודה הזאת. אני זכיתי להיפגש עם פרופסור הר סגור המנוח כמה פעמים לפני שהוא נפטר, והר סגור היה אנטי דתי קומוניסט מושבע. האם זה אומר משהו? לא, זה פשוט אומר שלגבי הנושא הדתי, לגבי הנושא הקפיטליסטי קומוניסטי, פחות התייחסתי אליו. אבל לגבי הידע הפנומנלי שלו, אהבת הידע, הרצון שלו להנחיל אותו בצורה מדהימה, הר סגור היה מנטור בשבילי, אוקיי? הסתכלתי על המקום הזה, על הפריזמה, על אותו צד שבו הבן אדם הזה יותר טוב ממני, ועליו לקחתי וממנו התקדמתי קדימה. ואני חושב שזה באמת הדבר החשוב ביותר. גם ג'ורדן פיטרסון, אתה חושב את התורה כתבו כל מיני אנשים לאורך השנים. הנה נכון, ג'ורדן פיטרסון יש לו כל מיני דברים מאוד מוזרים על התורה, אז סבבה, אז אלה הדברים שאתה פחות שם לב אליו, ואתה הולך למשהו אחר. היה לי מורה לקונקפו שהיה מדבר שטויות, אבל ידע קונקפו בצורה נהדרת. בפצואן, או כל מיני דברים כאלה, אוקיי? אז זה הדבר המרכזי שאני רוצה להגיד פה. אם יש לכם חבר שאתם מסתכלים עליו, ואתם עוברים על כל האספקטים של החיים שלכם, ואתם לא מוצאים במה הוא יותר טוב מכם, במה אתם יכולים לשאוף להיות כמוהו, פשוט תוציאו אותו מהחיים שלכם. זה הדבר המשמעותי. תוציאו אותו מהחיים שלכם. מישהו שלא מקדם אתכם באיזושהי רמה, או שאתם לא יכולים לראות מישהו שיכול לעזור לכם באיזושהי רמה, פשוט זה כנראה לא מתאים. עכשיו אני יודע, יכול להיות שיש אנשים שיגידו מה, אבל אני עוזר. לא. בדרך כלל החברויות האלה, או א', לא באמת עוזרות, רק עושות לנו להרגיש יותר טוב, ודבר שני, גם לבן אדם השני, מכיוון שאין לנו את היכולת לעזור לו, הוא לא, זה רק מושך אותנו כלפי מטה, ואותו משאיר תקוע. עכשיו, זה דבר חשוב מאוד להבין שהיכולת האנושית וההישגים האנושיים והמנעד האנושי של תכונות הוא מאוד מאוד גדול. בימים אלו אנחנו כותבים ספר חדש על אינטליגנציה וכל הדברים האלה יבואו לידי ביטוי שם, אבל העובדה, אבל אפשר להגיד שלמרות יכול להיות שאתם הבן אדם עם ה-IQ הכי גבוה מכל החברים שלכם ומכל חבר אחר יש לכם המון מה ללמוד, מכיוון שאינטליגנציה במובן הפשוט והצר של המילה, כן, נניח יכולת של יכולת מתמטית, מהווה חלק קטן מכל התכונות האנושיות. ומכל בן אדם, כמעט, יש לכם מה ללמוד, יש לכם מה לקחת, יש לכם מה להסתכל. זה דבר אחד. הדבר השני, אם אתם רואים בן אדם שבצורה עקפית, כל פעם שאתם מצליחים, מסתכל על זה באיזשהו זה, מנסה להקטין את זה, לכו, פשוט עזבו. אני מכיר אנשים כאלה, וזה לא עושה טוב לאף אחד. אוקיי? אתה צריך למצוא, אתה צריך למצוא מישהו שכאשר אתה עושה משהו חדש, שכאשר אתה לומד, שכאשר אתה מתקדם הוא שמח. למה? כי ללמוד ולהתקדם דברים ולעשות דברים חדשים זה דבר קשה. וחלק מהמוטיבציה שלנו, לרוב האנשים, זה זה שהסביבה מעריכה, שהחברים מעריכים, שהחברים דוחפים קדימה. ואם אתם עושים את זה, אז תמשכו קדימה, אוקיי? אני לאחרונה לקחתי מוטיבציה מילד של אחד החברים שלי, ילד בן 13, שהוא עשה משהו מטורף. ואני אמרתי, וואו, אני רוצה לעשות כמוהו.
ובזכות הילד בן ה-13 הזה, שאני יותר חכם ממנו, ועם יותר ניסיון ממנו, ויותר מבין ממנו, אני חושב כמעט בכל אספקט אפשרי, מצאתי בו את הדבר שהוא עושה יותר טוב ממני, התבייתתי על הנקודה הזאת, רציתי להיות כמוהו, וזה קידם אותי בחיים. עכשיו, אני חושב שהדבר הזה הוא מטורף. כן, באמת יש לך מה ללמוד מכל בן אדם, אבל אתה צריך להסתכל על זה עם המשקפיים האלה. מה אני יכול ללמוד מכל בן אדם? אז זה הסיכום של החלק השלישי של הספר של ג'ורדן בי פיטרסון, פלוס דברים שלי מראש גדול. ואני רוצה לספר לכם משהו שהוא גם טוב וגם רע. הדבר הטוב זה שהוצאת שיבולת ביחד עם סלע מאיר מוצאים את ג'ורדן פיטרסון בעברית, והדבר הרע זה שהם מוצאים אותו בעברית, כי הספר הזה, אם אתה קורא אותו באנגלית, זה יטיס לך את רמת האנגלית. אז, חפשו... מנקים את התקרה מאחוריי? לא ראיתי את הדבר שלי. יפה מאוד, זה חשוב מאוד שאתה נמצא בבית מלון. אז מה שאני רוצה להגיד לכם זה כזה דבר, אם אתם רוצים אישה, אם אתם רוצים להוריד בחינם את הפרק הראשון של 12 חוקים לחיים של ג'ורדן פיטרסון, כנסו לאתר של... בסדר, אז יש לכם לינק באתר, כנסו, תירשמו ותקבלו את הפרק הראשון בתרגום לעברית. כנראה, ממה שהבנתי ממקורות יודעי דבר, הוא אמור להיות במאי בישראל, באירוע גדול, אז כולם, כדאי לכם לשים לב לזה. עד כאן, שיהיה לכולנו סמסטר חורף נעים וקסום. תודה רבה, אני חוזר לבריכה.